טבריה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. שהשם ייתן לכם את כל הברכות שבתורה, אמן טבריה, בעזרת השם. היום בשיעור הזה, ככה בחרתי נושא מאוד מאוד, נושא בתוך נושא, בתוך נושא, בתוך נושא, קצת דברי חוכמה, קצת דברי תובנה, מסכת ביצה, אין יעקב. קצת נביא ממנה כמה דברים, חידושים, פלפולים, קצת עומקים, קצת דברים, קצת, איך אומרים, נתחכם, ונצא מכאן עם הרבה יותר תובנות לחיים. שיעור מאוד מאוד חשוב לחיים. אנחנו נוציא מכאן את המיטב, בעזרת השם ביחד, נעשה ונצליח. אומרת הגמרא, וזה לקוח הכל, מדרשים מגמרא ביצה. כל המדרשים, אין יעקב אסף את כל המדרשים, מביא עליהם מפרשים, עשרות ומאות מפרשים, רבי יעקב חביב הקדוש. והוא מביא מהגמרא הזו בתת ו' עמוד ב'. תנו רבנן. אני אהפוך את המילים בארמית לעברית, אין לנו יותר קל. מעשה ברבי אליעזר, שהיה יושב ודורש כל היום כולו בהלכות יום טוב. תנו רבנן. מעשה ברבי אליעזר. היה מעשה עם רבי אליעזר. שהוא היה יושב דורש, אומר את הגמרא בפנים, היה דורש ביום טוב, הלכות ומוסר על יום טוב. זאת אומרת, סתם דוגמה עכשיו שבת, אני אתן לכם שיעור מה זה שבת. קודש והלכות שבת. היום יום טוב חג, אני אתן לכם על החג הזה דרשה, וגם מכניס מוסר והלכות על החג הזה. אומרת הגמרא, יצתה כת ראשונה. היו, ישבו אצלו לצורך העניין, כן, בשיעור, 610 אנשים. פתאום יצתה כת ראשונה. מה זה כת ראשונה? קבוצה, כת זה קבוצה. יצתה הכת הראשונה, אמר, הללו בעלי, אמר, אלה בעלי חביות יין גדולות. אמרנו, יום טוב. יש מצווה ביום טוב, שמחת בחגיך, לאכול בשר עם יין. אמר אלה כת ראשונה שיצאו, למה הם יצאו? הוא הביא תירוץ, הוא דן אותם אפילו לכף זכות. אבל הוא לא שמח בזה. תראה, עכשיו אני יושב מולכם, ברוך השם, ברוך השם. אם עכשיו יצאו פה חמישה, אני אתבאס. אבל אני אלך עם האמת שלי, אני אגיד מה שצריך להגיד. נעים לשמוע, לא נעים, כיף לשמוע, לא כיף, זה בעיה שלכם. אבל אני רוצה שתשארו איתי, כי יש לי חומר טוב שהכנתי. כל אחד והחומר שלו, בן פורת יוסף. אבל הכנתי חומר טוב, השתבח שם הולד. יש אחד מוסר חומר, יש אחד מלמד חומר, יש אחד מאשן את החומר, השתבח שם הולד. אנחנו, איך מישהו אמר לי, אמר לי לגבי משלוח מנות רבנו, כפרה עליך, אל תדע כפרה עליך. אני משלוח מנות עושה כל השנה. אלא צדיק את הכפרה עליך, אתה. קיצור, אז הוא אמר להם, הוא תירץ את זה ככה שיצאו כת ראשונה. כת ראשונה, אני נותן לכם דוגמה כמטאפורה, 100 אנשים יצאו מתוך 610. אמר, הללו בעלי, אלה בעלי חביות גדולות של יין. אלה, יש להם הרבה כסף, מאיר. מלא יין. הם רוצים עכשיו, לחיים, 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 דרינקה, דרינקה להרביץ. לא מעניין אתם את התורה, הם רוצים ללכת ליהנות, יצאו. המשיך לדבר את השיעור שלו, ככה אומרת הגמרא, קאט שנייה יצא. יצאו עוד מהאנשים. אתה יודע, זה מבאז, דודו. להבדיל, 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 אלפי, אלפי, אלפי הבדלות. תחשוב, אייל גולן בהופעה עכשיו בבלומפילד, סגר איזה 5 הופעות אחד אחרי השני, בן פורת יוסף. תחשוב, עכשיו מולה הופעה, 30,000 איש, יוצאים פתאום 5,000 איש. וואלה, לא יודע, יוצאים. הוא פתאום רואה המונים יוצאים מתוך 30,000, 5,000 יוצאים. אתה יודע איזה... אתה אומר לצלך, אולי אני מזייף, אולי אני לא בסדר, אולי משהו קרה. מה, יש משהו יותר חשוב ממני? פתאום יוצאים עוד 5. 10,000 מתוך 30, בואי נה, זה... איילוש, עם כל הכבוד, זה לא פשוט. אומרת הגמרא, מה אמר להם? תראה, צה אמר להם, לאלה שנשארו, אלה יש להם חביות יין, אבל קטנות משל הקודמות. גם יש להם יין, ראו את הראשונים יוצאים, אמרו, גם לנו יש חביות יין, הלכו. ממשיכה הגמרא ואומרת, כת שלישית יצא, עוד 100. אמר להם, הללו בעלי קדין. אלה יש להם קדין של יין. يعني, הראשונים היו עם חביות יין, השניים היו עם חביות יין קטנות, אלה יש להם קד יין. אמר, אלה יש להם קדין, גם הם כנראה רצו להרביץ. הם, אלה לפני שעתיים יצאו, אלה לפני שעה, אלה עכשיו, מה אני יכול לעשות? יש להם, גם רצו לשתות בחג, הלכו. אומרת הגמרא אחרי הקת השלישית, לא עבר כמה דקות, יצא קת רביעית. 400 איש מתוך 610 יצאו. עכשיו זה רבי אליעזר. זה לא איזה רבחר אתה מגלגל עיניים בשיעור ואתה אומר, עזוב אותי, אני הולך. זה לא איזה חרטה בר, תחרטה בונה, יושב פה איזה אחד, שחק אותה, אני השד הזה. הלא.
רבי אליעזר אמר להם, תראו מה הגמרא כותבת, אמר להם, הללו בעלי לגינין. אלה יש להם, יש להם איזה קד אבל קטנה של כמה לגימות. אתה יודע, כמה כוסות נגמר הסיפור. המשיך לדרוש, אומרת הגמרא, יצא קד חמישית. 500 איש בחוץ. אמר להם, הללו בעלי כוסות. אלה יש להם כוס של יין אחת, חכה להם. אלה בשביל כוסות יצאו מפה. אומרת הגמרא, אחרי האלה, קד חמישית, התחילו קד שישית לצאת. התחילו השישית לצאת, שימו לב. כל פעם שמובא בגמרא, צריך לקרוא את הגמרא, נכון. זה חוכמה שאפילו הדרום קוריאנים לומדים את זה. כל פעם שכתוב, כתוב קד. כן? כתוב, כל פעם שכתוב, כתוב קד, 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 קד. פה כתוב, התחילו קד שישית לצאת. יעני, הם התחילו לצאת. אמרנו 600, 600 ואיש 600. התחילו קעת שישית לצאת. זאת אומרת, מכל ה-600 יצאו 500, והנה מהאחרונים יוצאים. לא כתוב קעת שישית יצא, זאת אומרת, החלק השישי כולו לא. כתוב, התחילו קעת שישית לצאת. זאת אומרת, רוב האחרונים שהיו יצאו. אמר, הללו בעלי, אלה מקוללים שיצאו. אלה הכי מקוללים שיצאו עכשיו. אלה האחרונים שיצאו, מקוללים. למה? גם אני שואל תכף. נתן עיניו בתלמידים, אבל מאלה שיצאו, היו כמה נשארו. נשארו איזה כמה ככה, אתה יודע, השתבח שמו לעד. בודדים. נתן עיניו בתלמידים. מה זה נתן עיניו? הסתכל עליהם בעיניים, נתן בהם עיניים, עשה להם עיניים ככה. אמר שם אבי שעשה להם עיניים בשבחם. כאילו אשריכם שאתם נשארתם. אבל היה כאוס, היה פגוע. אומרת הגמרא, התחילו פניהם משתנים, הפנים שלהם פתאום נהיו, מה הרב רוצה? כאילו, נשארתי, מה קרה? כאילו, לא הבנתי, הוא כועס קצת. אמר להם, בניי, הרגיע אותם. לא לכם אני אומר, לא לכם אני אומר, כי אני לא מסתכל עליכם ואומר לכם עכשיו, אלא להללו שיצאו, אני כועס על אלה שיצאו, שמניחים חיי עולם, עוסקים בחיי שעה. אומרת הגמרא, ושאמר הללו, על מי התכוון? הללו האחרונים, עליהם אני הכי כועס, הם מקוללים. ופה נשאלת השאלה בגמרא. היו לך 600 איש, 600 וקצת, לא יודע כמה. 6,000. יצאו אלף, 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 נשארו אלף האחרונים. גם האלף האלה כולם יצאו, נשארו בודדים. למה אתה כועס על האחרונים? כעס על הראשונים שגררו את השניים. כעס על האמצעים, לא יודע כעס. למה על האחרונים אתה כועס? מי יש לו תשובה? אני רוצה לשמוע. אני רוצה שתחשבו, תפעילו את הראש. גמרא זה מוחין, זה המוחין הכי גדולים בעולם שיש. הרב שלא יתערב בבקשה, כי הרב יודע את התשובה. הרב מכילה שאני אומר לך ככה, אבל אם תענה את התשובה רבנו יגמר השיעור. מה, מה את אומרת? תראי, זה לא היה דקה אחרי דקה. תראו, בוא, אני אקריא לכם פה בעזרת השם, קח את הגמרא, מה כותב את הגמרא. הגמרא אומרת, היה זה יום טוב, והיו שישה כתות, היו שש קבוצות של כתות, נגיד הכי עשירים, הכי זה, כל מיני כאלה שיש להם, אין להם. אומרת הגמרא, לא כך כנאמר כולו, אלא רוב היום. רוב היום הוא לימד תורה. ורוב היום הוא ישב. עכשיו זה היה בצערי היום, שהוא לימד אחרי היום, ביום, עוד מהתפילה. היה סעודה של אמצע החג, כן, סעודה אחרי התפילה של שחרית. יש לנו סעודה שאנחנו עושים אותה כמו קידוש של יום, כן? מה קרה? זה יוצא, עוד פעם, זה יוצא, עוד פעם, זה יוצא. מה קרה? מאיר, אתה נוגע בנקודה הרוב שלי, שאת הנקודה הזאת מביא המערשה במקום. אומר, האם ייתכן שביישו אותו, שהשאירו אותו לבדו, עם מעט מן הרבה? זאת אומרת, אתה אפילו מבין בראש שלך, שאם עכשיו אתה דורש, או אתה מדבר, אתה עכשיו בא לדבר באיזה... אתה אומר ביישתם אותי. או, אז המערשה שואל, האם יכול להיות שהרבי אליעזר היה כזאת דרגה שכאילו הוא יכול להגיע למצב ש... פגעתם בי. כי אדם לפי התורה, אם יש לו 4 תלמידים, או 400 תלמידים, הוא חייב להישאר. היום יש טרנד, אני לא יודע אם אתה יודע. דודו, אליזה, תקשיבי, אופרה, תקשיבי, צדיקה. היום יש טרנד. היום יש רבנים. חצופים, אז זה פנים. אני מכיר אותם, אני לא רוצה לדבר עליהם, זה לא, אין פה מטרה כזאת. אני רק אומר מי הם אז זה פנים, תבינו לבד. הוא אומר למי שסוגר איתו שיעור, תקשיב, אם לא יהיו 100, אני לא מגיע. אני רוצה שיהיו לפחות 200 איש, או שתסגור לי איזה אולם. מה זה הדבר הזה?
ואם יש שם יהודי אחד, ואם יש שם יהודייה אחת, ואיזה יהודי שהזמין שיעור תורה, לא שווה בשביל אחד להיכנס ולהגיע? הרי כל המציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם שלם, דודו. זאת אומרת, היום יש אנשים, בגלל שהם קצת עלו, כן, אנשים שאיך אומרת הגמרא, מעלה אותם הקדוש ברוך הוא כדי לנסותם, אם לא עמדו בניסיון מפילם, אם עמדו מעלה אותם יותר. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תעלה אליי, תעלה להר. אני רוצה לנסות אותך, בוא נראה איך תתנהג אחרי שתהיה מלך, אחרי שתהיה מספר אחד ברומה הזאת. איך הוא יתנהג? ענב שבא ענבה. כל ההגדה, משה רבנו כתב פעם אחת, השם שלו לא מוזכר בהגדה. איזה ענבה. אדם כותב ספר שלם, טוב, תכתוב מי הכותב. שים את השם שלך בפנים כתבת, לא, השם שלי לא יהיה. זה משה רבנו. היום יש רבנים, תראה, אני מוכן לבוא, נסגור, עזוב, מה, מומי? אבל תתחייב לי ל-200 איש. אם אין 200, אני לא נכנס. מכיר? אני מכיר כאלה אנשים, השם עדי. אני התקשרו בחומרתי, לא יודע. לא יודע, אני השתבח שמולד, הייתי בטבריה מעל 50 פעם, ב-10 שנים, בחיים שלא... ישבתי יום אחד עם קבוצה יותר קטנה מזאת, וישבנו גם עם 600-500 איש פה בטבריה. מה זה הדבר הזה? כן. אז לא, לא, אני רוצה את מה שמאיר כפר עליו, האומן, המסגר המיוחד פה בטבריה, שזכיתי ככה להכיר אותו. אני רוצה ללכת דווקא לראש שלו. האם יכול להיות שמאיר אולי צודק? כי גם, תראו, המערשה מביא במקום דבר כזה. המערשה כותב, הייתכן שנפגע רבי אליעזר שהיה גדול במידות? זה השאלה. אם אתה גדול במידות, מאיר, מה אכפת לך אם יש אחד או מאה? אם אתה אדם ענב וגדול, אתה אומר זה מציק. יופי, אני רוצה לשאול שאלה. אתה יודע מה? היה נפגע, היה אומר, הוא קורא להם קאט של מקוללים שיצאו האחרונים. כי אולי הם היו חלשים. יפה, אחד המפרשים אומר ש... מה, ביזו את כבוד התורה. תראה, למה, מה הוא אומר? הוא אומר ככה. שמניחים חיי עולם, מה זה התורה? חיי עולם. תורה זה נצח. ראיה? לא חסר בשיעורים שלי. אני אומר את זה תמיד. אדם שהשיג השגות, לא לוקח את זה איתו. אדם שעשה מעשים, לוקח את זה איתו. קהלת זין א', טוב שם? משמן טוב. מה זה שם? שם זה מעשים. מה זה שמן טוב? יש לי מייבח בחוץ, ויש לי תירה במלאגה. אז הישגים לא לוקחים איתנו. זה שלי. אני לא לוקח את מה שלי. מה אני לוקח? את מה שנתתי לך. זה אני לוקח איתי. זאת אומרת שאתה לומד את הגמרא הזאת, אתה אומר, מניחים חיי עולם. האם התורה הולכת עם האדם? כן? מצווה הולכת. נתתי לנעליים עכשיו לילד בר מצווה שלא היה לו, כל החיים זה יישאר שלי, אפילו המשפחה שלא לא תשכח לי את זה. נכון? קניתי לעצמי נעליים, הם הלכו לפח ואף אחד לא יזכור לי את זה, וזה גם לא נשאר לי כזכות. נכון? בסדר? כל הכונס לעצמו אינו שלו, כל העושה למען אחר שלו. מה איפה אתה מגלה את זה בבית העלמין? בשיבה. מספרים על הנפטר תמיד מה הוא עשה למען כולם. מה עשה למען עצמו? אף אחד לא מדבר על זה, כי יודעים שזה לא יאמר לזכותו. זה שלא, לא לוקחים את זה. אז אני שואל שאלה, מה זה מניחים חיי עולם? תורה זה חיי עולם, איפה אתה יודע? בבא סאלי, למד כל החיים תורה. הרב עובדיה תורה, רבי נחמן תורה. אתה לא יודע באמת כמה דברים עשה יותר, כמה פחות. מה אתה יודע? השקיע בתורה, חיי עולם. היום אחרי 120, שאתה רוצה תפילה וישועה, אתה הולך לקברי צדיקים, נכון? לא הולך לקברי הפוליטיקאים והחברי כנסת או ראשי עיר, נכון? ראית פעם מישהו משתתך על קבר זוהר ארגוב וקש תהילה? לא, נכון? ראית פעם מישהו הולך לאיזה קבר של איזה שחקן כדורגל, אומר לו, כפרה עליך, תושיע אותי, אבא שלא מרגישה טוב, ייתן לך בעיטה מהקבר, בבולה. לא. לאן הולכים אחרי 120? על מי לבקש? מהצדיקים. למה? מה הם עשו? הם לא הניחו בצד חיי עולם. הם למדו וקיימו חיי עולם. מה זה חיי עולם? התורה. ללמוד, ללמד, לקיים, לעשות. למדת? לך תקיים. למדת? לך תעשה. זה התורה. מה זה כל התורה? התורה, מצוות ומעשים טובים. זו התורה. ילד שנולד, מה אומרים לו? כשם שנכנסת לברית, ככה תתכנס לתורה ולמצוות, לחופה ולמעשים טובים. זה כל התורה, המשכיות, לעשות דברים טובים. עכשיו אני שואל, אז בעצם מה שעכשיו אתה אומר, זה מנגד את מה שקורה פה. הוא כעס עליהם כי הניחו חיי עולם. אני לוקח את מה שהוא ממשיך אותך ואומר, אולי כבוד התורה נפגע? כבוד התורה נפגע אם מישהו יוצא משיעור? וואלה, בן אדם שבשיעור שלי עכשיו לא יתחבר אליי, מותר לו? כן! אסור לו ללכלך עליי. אסור לו להגיד שהשיעור לא טוב, כי לאחר הוא טוב. אני הייתי באיזה שיעור. דיברתי על הלוואות בריבית. כל הקהל באפולה
השתגע מהשיעור. אנשים הפסיקו להלוות. היה אחד בחוץ שחיכה לי, אמר לי, תראה, אני כל כך חיכיתי שתבוא, אבל אכזבת אותי. אמרתי לו, למה, מאמי? אומר לי, תראה, ראשית, הבן שלי עוסק בעניין שדיברת עליו בשיעור, ענל. נפל עליי, רק חסרה היה של הדבושה. מצל מי ליפול דודו, אמרתי לו, תקשיב, קושקוש, זה לא... ענל, שמה, ענל, ענל, מה? אני חשבתי שאני אשמע קצת פרשת שבוע, אמרתי לו, כפר עליך, פרשות זה אצל ביבי. אני, הייתי עם פרשה לא 2000 ולא 4000, אני דיברתי היום על נושא שהזמינו אותי. קורה, אבל לא נפגעתי ממנו, אני מבין, הוא ציפה לאיזה משהו כזה, לא יודע מה. אני דיברתי... כן, זה קצת כאב לו, גם לא התאים לו. עכשיו נגיד בחורה יכולה להגיד לי כאילו, מה השיעור הזה קשור אליי לבוא בריבית? נכון, לא קשור אלייך, אבל אולי יש לך ידיד. שמלווה או לווה, או יש לך מי שאת מכירה, תפיץ לו, כאילו, לא כל דבר חייב להתאים לך באותו יום. אז בגלל זה אני נותן לכם את הרמז. על מה הוא דיבר באותו יום? על דברים שמתאימים לאותו יום? בכוונה איך התחלנו? לא, אבל בכוונה התחלנו, לא סתם, הגמרא זה חשבונות שאי אפשר להבין. הגמרא אומרת, מעשה ברבי אליעזר שהיה יושב ודורש כל היום בהלכות יום טוב. הוא דיבר על מה שקשור ליום, מישהו צריך לצאת? כולם צריכים לשמוע. אז למה יצאתם? לא יודע. האם זה כבוד התורה? אז אני אגיד לך, צדיק, יש פה גם את השאלה הזאת, ונאמר שלא. לא על כבוד התורה שאתה מדבר, כאילו לא על כבוד זה שעזבו ונטשו אותו. יש קשר למה שאתה אומר, ויש קשר גם למה שמאיר אומר, אבל לא דוח ישירות. זאת אומרת, הוא לא נפגע כי הם יצאו, הוא אישית. הוא נפגע על משהו אחר. הוא כן נפגע, כי רואים שהוא נפגע. הוא כן אמר שהם כוללים. וזאת השאלה האחרונה, אותה השאלה, פעם האחרונה שאני שואל, למה הוא קילל דווקא את הקטע האחרונה? למה הם לא יצאו תזכיר לי את השם שלך? אילן. מה אתה אומר? היה להם אפשרות לצאת כמה פעמים. במאה הראשונים שיצאו, גם הם לא יצאו. הם חיכו לעשות... אז אילן, שאלת לך שאלה אחרת. אז למה הוא לא קילל את הקטע הראשונה? הקטע הראשונה גררת כולם לצאת. אני לא חושב שזה ימשיך לצאת. אני חושב שאני יודע למה. יאללה, מאיר. טוב מאוד. זה השאלה, זה התשובה הראשונה בגמרא. לא היה כלום. אתה אומר נגררו אחרי האחרים, אמרו לה ניקח מהאור מהחבית שלו איזה כוס. בסדר. תראה מה אומרת הגמרא. אמר, לימד קו זכות את הראשונים שהיה להם סיבה לצאת, והאחרונים למה הם שלא היה להם למה? הרי לא הייתה להם סיבה. כאילו, למה עזבתם אותי? מה הסיבה? טוב, הראשונים הייתה להם סיבה, חברים, גר לא יודע מה הסיבה. כל הסיבות בעולם אני מבין. לא הייתה לכם סיבה. למה עזבתם אותי? הרי עוד חצי שעה נגמר השיעור שלי. הייתם כבר 6 שעות. 10 שעות. אני עוד שנייה מסיים. למה לא נשארתם עד הסוף? למה עזבתם? גם לא היה לכם סיבה לעזוב אותי. רק אתם עזבתם כי כולם עזבו. אתם נגררים. והנגררים הם האנשים הכי מקוללים. תלמדו. תלמדו, לא הגורר, הגורר הוא מקולל, זה נקרא מחטיא הרבים, אבל הנגרר הוא מתקלל יותר, שוב אני אסביר, בשמיים הכי מקולל זה מי שגורר אותך לעבירה, זה נקרא מחטיא את חברו לדבר עבירה. אתה עכשיו סלוט לא חס שלום, אתה עושה סמים, אתה גומר את עצמך, בסדר, אתה גמור, אתה נקרא חוטא, אתה נקרא גמור, אבל לפחות אל תגמור אנשים, למה? כי יום אחד אתה יכול לקום מזה. אבל אם הפלת את החבר שלך לעשות את זה, לא בטוח שהוא יקום. אתה יכול להשתקם, הוא יישאר חולה ממך. אתה כבר בסדר, הוא לא. זאת אומרת, התורה נותנת פה יחסיות לא לאלה שגררו. הם לא בסדר, הם יצאו. אבל לאלה שנגררו, הנגררים, הם לא אנשים שעכשיו צריך לקלל אותם. הם פשוט מקוללים. כי אדם שנגרר אחרי משהו, לא בטוח שידע לצאת ממנו. עכשיו יש איזה אחד, נהג נוסע על רכב שטח. דודו, כל היוטיוב שלו מראה שהוא נוסע ברכב שטח, קורע את הרכב. ילד בן 17, צעיר, טמטם את אבא שלו, קנה לי כזה רכב. עולה ילד בן 17 לרכב הזה, חושב שהוא הנהג פורמולה הזה שעכשיו הוא ראה ביוטיוב, נותן פה איזה ועם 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 טעם, מתהפך, שובר את הראש, נגמר הילד. תבין, זה שיודע לנהוג, הוא כביכול גרם לה הוא לנהוג כמוהו. אבל בסוף מי המקולל? מי בסוף קבל את המכה?
זה שנגרר. זה שחשב שהוא יכול לעשות כמוך, ואין לו סיבה לעשות את זה. מושפע. מושפע, כמו שאומרים בדור שלנו. לכן, תדעו לכם, זה הסיבה הראשונה. זה הסיבה הראשונה. יצאתם ולא היה לכם ממה לצאת. מה הסיבה העיקרית? אתם לא תאמינו איזה תשובה אתם תשמעו עכשיו. אתם לא תאמינו איזה תשובה שהייתה שווה את כל השיעור הזה. מה הסיבה העיקרית? הסיבה העיקרית שהוא אמר שהם מקוללים, אלה שיצאו האחרונים. תשובה יפה, חיים שלי, אבל זה לא התשובה. נתן אל מה אתה אומר, לב שלי? אבל ביום טוב דווקא, דווקא ביום טוב צריך לשתות ולשמוח. בגלל שהוא דרדר אותו. דרדרו אחד את השני. יכול להיות שהם היו חלשים. הוא בא לחזק אותם, ואלה דרדרו אותם. אני אוהב שאתם ככה מתפלפלים איתי ביחד, אני אתן את התשובה, כי השיעור שלי ממש מתוק היום, ואני רוצה ללמוד איתכם, אבל רוצה גם להתקדם. חבר'ה, מושג ביהדות. לי, רונן לי, זה מושג גדול ביהדות. אומרת הגמרא, שים לב למהלך. ראשונים יוצאים, שניים יוצאים, שלישים יוצאים, רבים יוצאים. מה זה אומר? שהאחרונים שרדו עד הסוף? מה אמרנו? עוד מעט נגמר השיעור, נכון? מה, אתה רגע לפני שאתה צריך לקבל את הישועה שלך, אתה הולך? רגע לפני שהגעת ליד, אתה מוותר? אומרת הגמרא, מי אדם מקולל? אדם שרץ כל ימי חייו להשיג מטרה, כבר רואה את המטרה ונתייאש. אומרת הגמרא, זה מקולל מכולם. אדם בן 40, איזה סיפור אני קראתי לפני כמה ימים. אימאלה. העלו פוסט של הבן אדם הזה, הרב מירושלים, בן 87, שנולד לו ילד. ראיתם את זה. מה זה אומר? אין ייאוש בעולם כלל. אני לא יודע אם ראיתם את זה, אני הבנתי אחר כך... 88. אתם לא מאמינים, היה איזה מישהו שסיפר והבנתי שהורידו את זה אחר כך כדי לא לפגוע במשפחה. אתם לא מאמין מה שמעתי. היה בן אדם, בן 43, ואשתו בת 51. אשתו גדולה ממנו בשמונה שנים. שלפני כמה שנים הגיעו להם תוצאות אחרונות, שבתוצאות אמרו שהיא אין לה סיכוי והוא אין לה סיכוי. והוא עשה איזה מהלך שכן יהיה סיכוי, וחיכו שיהיה סיכוי לילדים. נשואים היו 13 או 14 שנה, היא בגיל, ככה אני הבנתי, 30 ומשהו התחתנה, והוא גם התחתן מאוד צעיר, הייתה 8 שנים מעליו. והוא כל החיים שלו חיכה, האמין. ביום שהוא קיבל תוצאות הבדיקה, הוא תלה את עצמו במרפסת של ההורים שלו. ואתם לא מאמינים, זה לא הקאץ'. אחרי 3 שבועות, היא מגלה שהיא בהיריון. התוצאות היו כאילו ויכול שהן תוצאות שליליות, שהיא לא הצליחה מה שהם עשו. זה מתאים להרחב של עכשיו, 88-53. טוב מאוד, אופרה, טוב מאוד, אופרה. כאילו, אתה חיכית 43 שנה, אתה עושה הכל כדי להביא את התוצאה הסופית, מה אתה מתייאש? אם אתה היית מחכה עוד שבועיים, אתה היית שומע, אשתי בהיריון. אבל מה עשית? אתה לא ילד שהתחתנת בגיל 20, בגיל 20 וחודש אשתך נקלטה. אתה בן אדם שהתאמצת כל כך הרבה, עמלת כל כך הרבה, נשארת ושרדת כל כך הרבה. עכשיו אתה עושה סוף? אומר הקדוש ברוך הוא, זה הכי מקולל. למה? זה הגיע לבאר אחרי יומיים בלי מים, ראה את הבאר, בא להתכופף, איבד תקווה. אבל הנה הבאר! אומר, ככה הם רבים בני אדם בעולם, שנתייאשים רגע לפני הגאולה, וכך היא גאולת ישראל ודור שבא בו משיח. כבר יהיה ייאוש גדול, עד שיהיו אחרונים, אשר יהיו ככת השישית, וישארו עם הקדוש ברוך הוא, ולא יעזבו תורתו, ורגע מיד לפני שיבוא משיח, גם כת זו ככתוב, התחילו כת שישית לצאת. אנשים מיואשים היום, דודו, 100. ייאוש מטורף. אתמול החתן שלי, שהייתי בהלוויה אתמול, בשעה
אחד באור יהודה בית העלמין החדש, 20 קברים רק, רק פתחו את בית העלמין הזה. ראשת העיר שם פתחה את השוחט ליד, פתחה את בית העלמין. בחור שלנו, אבי ביקר, קבר את אמא שלו. אני חוזר משם לכיוון חדרה, שעה ורבע נסיעה עם הפקקים, שעה ורבע הקדוש ברוך הוא הדי, החתן שלי יושב לידי, אומר לי, אני לא מקנה במה שאתה עובר. 12-13 שיחות של כל השיחות, בכי, דמעות, צרות, כלכלי, טטטה, מה, זוגיות, אין שלום בית, ילדים, מה, השם ירחם. אנשים בייאוש. עכשיו, הייאוש פעם היה הרבה יותר נמוך מהיום. הנאוש היום נהיה גדול. עכשיו, גם פעם שהיית מיואש, לאן אתה יכול ללכת? יוצא החוצה קצת, שוטף את הפנים, נוסע לסכנה, לא יודע מה הולך לים, טובל בטבריה, חוזר הביתה, עושה איזה מנגלון קטן, נרגע. היום אדם מיואש ישר פונה לסמים. היום אדם מיואש ישר פונה לאלכוהול. היום אדם מיואש ישר מפרק את החבילה. אדם מיואש בורח והולך. אנשים מהייאוש מפרקים היום בשנייה הכל. למה? היום יש קלות לצאת, לברוח ולפרוק כל. למה העולם גורר אותך לזה? זה מה שאומר הרב. אנחנו נהיה בכזה דור שעוד שנייה בגאולה. ורגע לפני הגאולה אנשים יעזבו. הם מקוללים. אכילה רגשית, אני רוצה להגיד לכם שאכילה רגשית זה הדבר אחד הגרועים שיש. אתה פשוט אוכל בלי לשים לב ואתה מסכן שבמסכנים. אז זה הגמרא המתוקה שככה זכינו ללמוד אותה ביחד. קודם כל לתחילת השיעור, להבין נקודה שמאוד מאוד מאוד חשובה לי. אל תתייאש, אל תהיה בתקווה. משה רבנו למה לא נכנס לארץ ישראל? והתחנן מניין 515, מה היה חסר לו? תפילה אחת. אני חייב להקריא לכם משהו. אני לא יודע אם אתם... אני חייב להקריא לכם משהו. תשמעו מה אני מקריא לכם. כל מי שפה עובר תקופה קשה, כל מי שפה עבר תקופה קשה, כל מי שפה חס שלום מחר יעבור תקופה קשה, כל מי שקצת קשה לו, רע לו ולא מסתדר לו, אני חייב שתשמעו את זה. אני אקריא לכם את זה. אני מקריא לכם את זה. השם עדי, הקראתי את זה. יום חמישי שעבר, דודו, מאיר, תקשיב, משה, נכון? משה, יום חמישי שעבר, אני יושב, אני, אשתי, הבת שלי הגדולה, החתן שלי, בן שמיה, שהוא העוזר שלי, יד ימיני, וזוג ליטל ואייל, 22 שנה נשואים בלי ילדים. אני מקריא לו את זה כדברי תורה בשולחן, והוא עם דמעות בעיניים אומר לי, הרב, באת לי בול, היום בבוקר אמרתי זהו. אני מפסיק להתפלל. תראו מה הקראתי לו, תראו את לשון חכמנו. יש ספר בעזרת השם, אמן, אמן. יש ספר נקרא תנא דבי אליהו. זה אליהו הנביא, זכור לטוב, הכתיב את כל הספר הזה לרב ענן. אמר לו, תכתוב, והוא כתב. תראו מה כתוב בתנא, אני קורא לכם מילה במילה, אולי אני קצת פספס את זה עוד פה עוד שם, מהלחץ של ההתרגשות של השיעור שכתבתי. האמת, אני מתרגש מהשיעורים שלי, אני מודה. אני רוצה שתקשיבו למילה במילה, אתם לא תאמינו מה אתם תשמעו. אל תיקחו את זה קשה, כי זו התורה. רק תבינו כמה אתם צריכים להיזהר מזה. תראו מה אומר תנא דבי אליהו. תקשיבו. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כאשר אני רואה את בניי בחוני, שאין בהם שום תהילה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאני רואה את הילדים שלי, שכבר עזבו אותי, בגדו בי, לא מעניין אותם אני, אין בהם תהילה. הם אפילו לא אומרים לי תודה, לא משבחים אותי כמו תהילים, לא אומרים עליי שום דבר טוב. מבחינתם, אני עשיתי, אני... עזבו אותי. ואין בהם שבח של תורה. הם אפילו לא מעריכים קצת תורה, כלום. תן לו הכל רק לו תורה, עזוב אותי מהדתה, עזוב אותי מהתורה, אני מאמין בלב די. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה רואה ילדים כאלה, שאין בהם תהילה ושבח של תורה, ואין בהם גם מעשים טובים. תראו לאן נחמיר איתו הקדוש ברוך הוא משה רבנו. לא רק שאין להם אהבת התורה ואין להם תודה עליי וכפויי טובה והכל, הם גם לא עושים מעשים טובים. אומר ושבורים הם
עד כדי כך שאין בהם כלום אלא רק רע, אין בהם שום דבר, יש להם רק רע. אבל, הוא אומר, אבל, תקשיבו אבל מה, אני רואה, למרות כל זה, שאין בהם תורה ויראה, ואין בהם מעשים טובים, ולא מעשי ידיהם טובים, וגם לא מעשי אבותם טובים, גם אין לו זכות של אבא ואמא. גם אבא ואמא שלו כאלה, אין בהם שום טוב. ואין בהם שום טוב, והם מטובי והגדולי והבירי הפושעים בישראל. יעני, הפושע הכי גדול בטבריה, שאתה יודע שהוא לא עשה בחיים טוב לאף אחד, וגם אבא שלו היה כזה. על זה מדבר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כותב התנא דבי אליהו. אבל, הוא אומר, אבל, יש בהם שבאים יום אחד, ועומדים מולי, ומודים לי, ומשבחים אותי, ומפארים אותי, ומרבים תפילה אליי, ומברכים אותי, ובאים בתחנונים לבקשתי, כחסר להם, משתוקק אני ליום הזה, ונותן להם כל מזולותיהם וישועתם. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אם עד כדי כך הוא הגיע למצב, שאחרי הכל, שהוא לא מכיר בי, הוא לא אוהב אותי, הוא לא טוב לי, הוא רע לי, הכל, ולמרות כל זה, הוא הגיע למצב, שברגע שפתאום אין לו מה לאכול, או פתאום הילדה שלו נדרסה בבית חולים, או פתאום איזה צרה צורה נפלה עליו, פתאום הוא יודע שיש רק אחד בעולם שיכול להציל, לתת ישועה, רק על זה שהוא יודע שיש אותי, ואני היחיד, ואני יושיע, ואני אציל, אני מקשיב לו. מה אתה מבין מזה? שזה כמו הגמרא או הפוך מהגמרא? מה אמרנו? שמי שהיה איתי עד הסוף ובסוף עזב אותי, מה הוא מבורך או מקולל? ויש פה אחד שהיה איתי, לא איתי, בחיים לא היה איתי, הלך נגדי, שנא אותי, שום דבר טוב אין בו, גם לא באבא שלו. ויום אחד אמר, אבא, רק בך אני סומך, אבא, רק בך אני בוטח, אבא, רק בך אני מאמין, אבא, רק אתה תושיע אותי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, נזקק אני לו ומשתוקק אני לו, ומזונותיו וישועתיו יגיעו לו עכשיו. למה? כי זה אפילו אחרי 120 נזכר בי, יודע שבסוף רק אני יושיע, רק אני עוזר. אבל הם שם, הם הכירו אותי, הם ידעו אותי, ובסוף הם עזבו אותי. זה, תראו, התנא דבי אליהו מביא את זה כנגד הגמרא הזאת. מה מעניין את הקדוש ברוך הוא? אתה שם לב, דודו? מעניין את הקדוש ברוך הוא שתדע, אומר לו דבר אחד, שבשעות הכי קשות שלך, יש רק אחד בעולם שיכול להקשיב לך ולהושיע אותך, זה רק בורא עולם. ואם אתה יודע את זה, אומר לקדוש ברוך הוא, שווה לי הכל. אם אתה מבין בדקה ה-90 שלא רב ולא רב כמה ולא רב בבא כמה ולא אף אחד לא יכול להציל אותך, רק השם יתברך, אומר השם, אפילו אם היית פושע ישראל, הפושע שבפושעים שבישראל, אבל בשעה הקשה שלך אתה פנית אליי בתחנונים, אבא אני צריך אותך, אבא אני זקוק לך, עצם זה שאתה כזה פושע, כזה מקום נמוך. מה כתוב בתהילים? ממעמקים. מה זה מעמקים? לא כתוב, מאיר, כפר עליך משה, לא כתוב מנמוך, לא כתוב מהבור, כתוב ממעמקים. מה זה מעמקים? עמקים, בפירוש עומק העומקים. זאת אומרת, יש ים, יש חוף ים, יש אזור 1,000 מטר זה, ויש את העומק של הים. אומר הקדוש ברוך הוא, איפה אני שומע אותך? ממעמקים? קראתיך? השם אומר, אני, דוד אומר, אני ממעמקים קורא לך. אומר הקדוש ברוך הוא, ושמעתי את קולו. אני ממעמקים שומע, אני מהכי נמוך שומע. אבל עצם זה שבכי נמוך אתה צעקת אליי. לכן אומר, הרי ידע כל אדם, אפילו בשפל המדרגה שלו, בשעה שיזעק לקדוש ברוך הוא, יענהו הקדוש ברוך הוא משמיים. כי עיקר הדבר בעולם היא התפילה והשבח שמשבח את הקדוש ברוך הוא ושמראה לקדוש ברוך הוא, אבא, צריך אני לך. אבא, אני לא יכול בלעדיך. כל מה שיש לי זה שלך. כל מה שיש לי זה ממך. שום דבר לא משלי. שום דבר לא משלי. שום דבר. לכן, כל כך כעס רבי אליעזר בגמרא. הגעת לבר, שתהיה. זהו, נשארת האחרון. זהו, עוד שתייה יוצאים, מקבלים הכל. עכשיו אתה בורח. הנה, יושב פה בעל השיעור, נתנאל המתוק.
נתן חזות, כן? אהוב שלי. איזה סיפור חיים. איבד אבא, איבד בדרך, התבטלה לו חתונה. מה הוא לעבר הילד הזה? עבר גהנה גהנו מלא אדמות עבר הילד הזה. אבל הוא לא התייאש. איך דיברנו? הרב, לא הרמתי ידיים. ומה לא עברתי, ולא מצאתי זיווגים, ואפילו התקופה עזבתי את הדעת. אבל חזרתי. חזרתי לשמור, חזרתי לקיים. עברתי תלאות. והנה, אחרי הכל, בן כמה אתה היום? 31, ושבוע הבא הוא מתחתן. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. למה עשה את השיעור הזה היום? להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. הוא הכין שיעור לטברי, אמר רבנו, מצדיר אני ואתה נשב. אני רוצה שיעור להגיד תודה להשם יתברך, שלא משנה מה עברתי בחיים, לא משנה כמה פצצות עברתי בחיים, אני את הקדוש ברוך הוא לא שוכח. אמת, אמת, אמת. אני חייב להגיד לכם איזה משהו אחד. סיפרתי את זה בכמה שיעורים שלי לאחרונה. אחד הרבנים הקדושים בישראל, לפני מאות שנים, שכב על המיטה שלו, אז נקרא על ערש דווי, שניות אחרונות. אמרו לתלמידים שלו, רבנו, למה אתה בוכה? ואמר להם, עוזב אני עולם ש... עולם העשייה עוזב אני. אני עוזב עולם שכל שנייה פה נגמרה מהר, וזה היה עוד לקחת ועוד לקחת ועוד לקחת. אמרו לו רבנו, על מה אתה בוכה? אתה כל שנייה בעולם לקחת ולקחת ולקחת. כמה לקחת? איזה שכר לא מחכה לך. אמר להם, לא. איני מחכה לשכר שלי על התורה והמצוות שלי. מה? אני גם לא רוצה שיתנני הקדוש ברוך הוא שכר על תורתי ומצוותיי. לא רוצה. למה? אמר להם, כי אין מי שנהנה יותר מזה שמקיים. אני את השכר שלי כבר קיבלתי, מזה שכל כך נהניתי מהתורה. שבת, שולחן שבת, הילדים סביבך. יש יותר כיף מזה? אתה קם בבוקר, יהודי, מניח תפילין, הולך לתפילה, מדבר עם השם, יוצא להתבודד, יש יותר כיף מזה? אשתי ברוך השם צנועה ולא הולכת ימיני וכל מיני חוטים. יש יותר יפה מזה? שתבח שמולד, אשתי, אני בא הביתה, מקבלת אותי בסבר פנים יפות. עושה אותי מלך. יש יותר יפה מזה? באיזה עולם עוד קיים אשת חיל? מי שמקיים את התורה. אני צריך שכר מזה? אומר, אני לא צריך שכר. את השכר קיבלתי כאן. מי ששמר תורה, שלא יבקש שכר. את השכר הוא קיבל כאן, שיש לו ילדים טובים, מחונכים בן פורת יוסף. שתבח שמולד. היום החמאתי לבן שלי בדרך. דודו. אתה קצת מכיר אותי יותר אישית, כן, אתה ואשתך. אתה יודע מה עברתי. היום אמרתי לו בדרך, אני כל כך גאה בך, לא היה פעם שביקשתי ממך ואמרת לי לא. לא היה פעם שביקשתי ממך משהו וסירבת לי. לא היה פעם שרק הייתי צריך אותך בשתיים בלילה היית, אפילו נשוי אתמול, עם כאבי בטן. אמרתי לו, אני בא לי שתבוא אליי, בוא נאכל ביחד, תבוא אליי. עזב הכל, הגיע עם אשתו אליי באחד וחצי בלילה, שתיים בלילה. אני משהו התחתן, קשה לי בלי ילדים. אני שנייה בילדים, אני לא פה בכדור. עכשיו הבת שלי גר בירושלים, אני פעמיים, שלוש בשבוע מביא אותה או אליי, או אני לא יודע, אני סלטות. ואתמול, תבוא, אני רוצה שתבוא אליי, ואני מסתכל על החיים שלי, ואני אומר, אני צריך להגיד תודה, אני צריך שכר על זה. שתבח שמולד, השם זיכה אותי, לכל, גם שעברתי את הקשיים שעברתי, דודו, בסוף דרך לא דרך, כפר עליו אבא שלי, ואנשים טובים שסביבי, תמיד, ברוך השם, סלטות, אני אומר, תמיד חיים רביב, הוא לא יודע לעשות סלטות כאלה, מה שעברנו. אליזה, השתבח שמולד. ואנשים, שאני שותק, לא אומר מילה, חי את החיים, מתמודד. גם בהם שאני הייתי בשיא הייאוש, אמרתי, אבא, מה אני עכשיו, מה אני משוגע לעזוב אותך בחיים? לא, אבא, מה? פשוט אני עכשיו יודע שעכשיו אתה כנראה צריך להעיר לי אור גדול, והוא הביא לי אור גדול, אחרי הרבה שנים של קושי. וברוך השם, האור הזה, ברוך השם. והוא אומר את התורה, הוא אומר, על מה לקבל שכר? על הדברים שזיכית אותי פה טוב? בלעדיך זה לא טוב, מה יש בלעדיך? בלעדיך יש איכס אחד, תראו את העולם בחוץ, איכס.
אחד בוגד בשני, אחד לא נאמן לשני. חבר בוגד בחבר, חבר מסתכל על אשתו של חבר. אישה היום הולכת למועדון, שותה, משתכרת. השם ייתן לך זיווג הגון בעזרת השם, צדיקה. מה? אומר, אני רוצה, לא רוצה. לא רוצה שכר, אילן. אומרים תלמידה והתחיל בוכה רבנו. ועצם עיניו. התחיל לבכות ונרדה ועצם את העיניים. אז הם לא הבינו כאילו, מה, אין שכר לעולם הבא? הקרן קיימת וה... מה הוא התכוון? וגם למה הוא בכה? התחילו לגעת בו ככה. רבנו, רבנו, מכילה, רבנו. פתח את העיניים, אומרים. אמר להם בדמעות רגע לפני פטירתו, אמר להם, איני רוצה שכר על מצוותיי ותורתי, שאת השכר הזה כבר קיבלתי כאן שקיימתי. אך שכר אחד רוצה אני ממנו, התברך. כן, אני רוצה שכר אחד ממנו. אחד אני מבקש, דבר אחד אני רוצה שהוא ייתן לי. על כל הימים שעברתי חושך, על כל הימים שסבלתי והתעניתי והיה לי קשה, והיה לי יסורים, ולא עזבתי אותו, על זה אני רוצה שכר. על הימים שהיה לי והיה לי טוב ונהניתי והתורה שמרה עליי ואת הבית שלי ואת האישה ואת הילדים ואת המשפחה ואת הכבוד ואת ה... לא רוצה שכר. שכר על מה אני רוצה? על הימים שלא היה לי ושאמרתי. על הימים שכבר לא יכולתי ולא עזבתי. על הימים החשוכים שהיו לי ואמרתי, אבא, אתה עדיין האור שלי. על זה אני רוצה שכר ונפטר. גם כי נפלתי קמתי. כי ישב בחושך, השם אור לי. לכן אהובים שלי, טבריה, אל תתייאשו. זה השיעור הזה מתמקד על אל תתייאשו. אל תתייאשו. אל תתייאשו אף פעם. אני תמיד אומר את זה מאז שמעתי לכתבה של אותו מבוגר בן 88. הוא לא התייאש וזכה לילדים. זכה לעשות פדיון הבן. ברית מילה בגיל 88. אתם יודעים מי לא התייאש בתורה שלנו? אחד שממש מזכיר אותו. אברהם אבינו. חיכה 100 שנה לילד. זכה להביא את יצחק. אומרת הגמרא, למה קורא ליצחק יצחק, מאיר? כי צחקו כל השנים על שרה ואברהם שעדיין האמינו. צחקו, בסופו של דבר חייכו אברהם ושרה וקראו צחק, שהעולם צחק עלינו, ויוד שנתן לנו השם יתברך קראו לו יצחק. מה יש? מה אתה? מה אתה? אני אומר את זה גם לעצמי, בימים קשים, אל תרים ידיים. לפעמים אנשים מאכזבים אותך דודו, מורידים לך את החשק בכלל מהכל. אתה כבר אומר לעצמך, איזה עולם רע, כמה שלא תעשה טוב, תקבל יותר רע. אתה כבר לא יודע, אבל אתה אומר, אתה יודע מה? אנשים לא יודעים להחזיר טוב על טוב. אבל הקדוש ברוך הוא מחזיר טוב על טוב. הקדוש ברוך הוא מחזיר לך את זה בילדים, מחזיר לך את זה ב... השתבח שם הולד. היינו באיזה אירוע, היינו באיזה אירוע, אך אני, דיברנו על זה, אני והבן שלי בדרך. היינו באיזה אירוע, ראינו איך ילדים מתנהגים להורים. איזה גועל נפש, דודו. איזה גועל נפש, איזה גועל נפש. אני לא רוצה להגיד לכם את הגועל נפש. הזדעזעתי, הזדעזעתי. אני עכשיו קיבלתי שיחת טלפון ממישהי מרחובות. מישהי גיסתה או בת דודה שלה מתחתנת. אין להם שקל. שקל אין להם. הבן שלה שמתחתן אמר לאמא שלו, תקשיבי, אם את לא שמה לי פה 40 אלף שקל, אל תבואי לחתונה. השם ידי. הנה עכשיו באוטו. האם זה? אמרה לי, ועכשיו אני, הרב, תעשה איתו אפשר, מה אתה אומר לעשות? אמרתי לה, וואי וואי, מה זה? אמר לי, כן, אמרה לי, זה מה שהוא אמר לה. אמר לה, תקשיבי, הצד השני נותן 10 אלף דולר, 40 אלף עגול, הם יעגלו. וגם אנחנו צריכים לתת. ואם לא תתני ולא תתנו, אתם רשעים, אל תבואו. רגע, ולמה הם לא רוצים לעזור? זה גם שאלה, יש אנשים שלא, וזה גם לא רוצים לעזור. אין להורים. אין להורים גם לעזור. אין כפרה עליך. יש אבא שלא רוצה לעזור. יש אבא שלא רוצה לעזור לילדים שלו. יש, בדור הזה יש. נכון, נכון, אתה צודק, אבל רוב ההורים עוזרים. אני חי בשביל הילדים שלי. אני חי בשביל הילדים שלי. הדור שלך, הדור שלך, אני חי בשביל הילדים שלי. מה דודו? אני בחיים שלי הייתי מוכן להישרף רק כשהילדים שלי יהיו איתי. מי כמוך יודע? אה, אליזה? אה, הייתי מוכן להישרף רק כשהילדים יהיו איתי. אבל איפה זה כתוב
אבל זה הילדים של היום, אופרה צדיקה. הילדים של היום רשעים גדולים, לא כולם. אבל תראי מה... תראי, אני אגיד לכם משהו. שאבא מגדל ילד להעריך אנשים לפי מה הוא נותן לך, אז אבא השם. צריך להעריך אנשים לזה לפי שהוא בא, לא לפי מה הוא נתן. אני באירועים של הילדים שלי, בכל החתונות של הילדים שלי, כן? אמרתי להם, תקשיבו טוב. אני קודם כל ביישן בדברים האלה שנית. אמרתי להם, תקשיבו טוב. אני גם לחמתו, באירוע שלו האחרון, דודו, אמרתי, תקשיבי טוב, קחי את השקית של הכסף, אני לא סופר כסף. אותי לא מעניין כסף. אני רק תגידו לי מי נתן לכם מה, תגידו לי מי נתן לילדים מה, שאני אדע מחר מה אני צריך להחזיר. כל היתר לא מעניין אותי. אני לא רוצה לבוא, לא רוצה לספור, אין לי זמן לזה. זה לא מעניין אותי. ואם ראיתם מישהו שנתן 100 שקל, אם תגידו מילה רעה עליו, וזה מהצד שלי או מהצד שלכם, דו לכם אתם מבוישים. לא, מי ייתן 100? לא יודע. הם באו? מספיק. ככה אני מחנך אותם. נכון, לא נכון, בוא נדון על זה בחוץ, בתור מבוגרים בחוץ. הם צריכים לדעת, הוא בא? מספיק שהוא בא. לא מעריכים אדם לפי כמה הוא שם, לפי עצם זה שהוא בא. כי תאמין לי, לפעמים אנשים באים, יש כאלה חצופים שהם פשוט קמצנים, אבל אתה יודע מי הם. אבל יש כאלה שמסכנים שכבר אין להם דודו. כל יום עובדים בשביל האירועים. אתה מבין? לא מעריכים. תבין, לא מעריכים בן אדם לפי מה יש לו. מעריכים לפי מי הוא. אם אתה מחנך ככה ילדים, אז הם לא מסתכלים מי נתן מה. היום אנשים מחנכים ילדים, אם תהיה לך כסף, אתה תהיה שמח. לא, אני מחנך אותם, אם תהיה שמח, אתה תהיה עשיר. ואמר רבי יוחנן, ואמר רבי יוחנן משום רבי אליעזר ברבי שמעון, הרוצה שיתקיימו נכסיו ייטע בהם עץ אילן, כן? אדר, נכון. שנאמר אדיר במרום השם. אי נעמי, לא משנה, לא נמשיך את זה. הלאה, תענו לי. הנה תשמעו גמרא מטורפת. למה אני צריך לנטוע בבית שלי עץ אילן? כדי שבבית שלי יתקיים הבית, ישמר הבית. למה? איזה שאלה. מי שיענד על זה, זה כפר עליו, הבן שלי בשבת. בשבת למדנו, הראשון שאמר את זה. כמעט אכלתי אותו מנשיקות. או, או, איזה שאלה. תשמע, אתה כפר עליך, אתה פלפל. נכון, יש עכשיו בטיקטוק רץ איזה סרטון, שאחד שוכל פלפל כזה קטן ובא לו למות 7 דקות רצוף. אתה הפלפל החריף הזה, כפר עליך. הלאה, שמע מה שאלת. תראה, תראה, אני קורא. ואמר רבי יוחנן, משום רבי אליעזר ברבי שמעון, הרוצה שיתקיימו, שישמרו, נכסיו, איתע בהן אדר, אדר, עצי אדר, עצי אילן, עצים שמביאים פרי. למה? ואם אין לו, אם אין לו גינה, פשט הגמרא, פשט הגמרא, מאיר, משה, תקשיבו. פשט הגמרא, זה אם אדם עובר בשדה, עכשיו, תקשיב, פעם היה שדות מלא, כן, שדות של אירוסים, מלא. ועכשיו אתה עובר בשדה, מה אתה בטוח שהשדה זה? מופקר, אתה עכשיו נוסע בעליות פה לצפון, כן, אתה בא מגולני, מלא שדות, אין בהם כלום. משה, מה אתה אומר, שייכות למישהו או לא שייכות? איך אתה יודע? עכשיו אני בדרך, אני עכשיו, אני יוצא שמאלה מכיוון טבריה לכיוון, נוסע לקיבוץ לוי. בצד ימין יש לך שדה בלי כלום. הכל קיבוץ לוי שייך לקיבוץ. ימין ושמאל שייך לקיבוץ. אוקיי, הגענו למקום, הגענו לסבך אותך עוד פעם. הגענו לקיבוץ לוי, לקיבוץ, אין קיבוץ. כלום בדרך, רק, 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 סתם, שדה. למי הוא שייך, אתה יודע? לא. או, אבל אם היית רואה בו איזה עץ עם תפוז או שדרה של תפוזים, מה היית אומר? למה? אומרת הגמרא, מי שנוטע עץ בשדהו, מונע את הגזלן לגזול ממנו, שמא לא יגזול שדהו. למה, מה אתה אומר? רגע, את העץ הזה מישהו נטע פה. אם הוא נטע פה, סימן שייך למישהו. זה פשט הגמרא. סוד הגמרא מה? אני חוזר. הרוצה שיתקיימו נכסיו ייטע בהן עצי אילן. עצי, מי שמה מה שמביא פרי, אדר, עדר, אדר, א' ד' רש. מה הסוד? מי אמר את זה? חיים שלי אתה. זה אחיך הקטן, בוא תקשיב. מי שרוצה שהבית שלו יהיה שמור ויתקיים ולא יתפרק, מי שרוצה שהבית שלו תמיד יהיה שמור, ויתקיים ולא יישבר, שיכניס מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה, תכניס הביתה שמחה, הביתה זה שמור כל החיים.
אם אתה, סליחה, אם אתה מכניס הביתה שמחה, הבית שלך שמור. אם אתה מכניס הביתה שמחה, הבית שלך יתקיים. אם אתה מכניס הביתה תמיד מצב רוח טוב ואושר, הבית שלך יהיה מאושר. אבל אם תכניס הביתה כל הזמן רמה ולא טוב לי ונמאס לי ולא יכול לסבור אותך ולא סובלת אותך ואני חולה איתך והשם ייקח אותך, השם ייקח אותך. אתה נכנס הביתה, היא ממומרת, מה יש לאמא שלך? למה חזרת אחת? אבל אני עובד. על מי? מילה ראשונה, מה יוצא אתך? די, עזבי אותי. לא יעזוב, אתה תיתן לי דין. מה, את אלוהים? באמא שלך. אופרה, יש היום אנשים? שם ממך לי? הגבר אומר לי שאתה בוא נצא קצת. לא. אבל בא לי קצת לצאת. אין צורך. אבל הוא אומר לו, תקשיבי, מה היבש הזה? בואי קצת, תזרמי קצת. אתה לא, את כאילו מה, אתה לא קולט כאילו? תעזוב אותי, אני לא מצב רוח. מתי היית פעם בכל יום במצב רוח? קוש קוש. לא, אבל אין ניסויים בלי כבר. הבית הזה יישבר, מאיר. בית שאישה ממורמרת, בית... לצערי, לצערי, את אומרת זה בתור אישה, אם הייתי אומר את זה, הייתם גומרים אותי. אופרה, דעת למה, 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 את אימא יקרה, למה? כי את אוסולניקית, אופרה! את מהשתבח שמו לעד של טבריה, את בן פורת יוסף. אופרה, יש גם גברים כאלה. נכון, את בן מים. יש גם גברים כאלה, יש גם... מה, חייב? דודו, חייב קצת להיות בצד שלהם כפרה עליך, מה? אי אפשר קצת... אתה רוצה פעם הבא נראה גברים, אז אופרה, לא נעים. לא, לא, גם גברים אני אומר לך, מה? וואלה, השם עדי, אני מכיר מישהו. נשוי 16 שנה, אני לא זוכר, 16 שנה. אשתו מעידה לי. מעידה לי, מתוך 16 שנה, 15 שנה וחצי הוא ממורמר. אני זה חבקי אותה, היא צריכה חיבוק. מה, דודו, זה קשה. כל דבר, אתה בא הביתה, זה לא, זה כן, זה... כל הזמן עצבים. אתה אומר את זה משהו מצחיק. את מי ניסית? את אימא שלך, היא לא פה פשוט. מה תגיד לו? אתה יודע מה זה לחיות עם אדם שבתוך הבית אין שמחה, אין בית. הבית הזה מפורק, יקחו אותו. זה הסוד של הגמרא. זה הגמרא מתוקה מסכת ביצה. איזה גמרא הזאת, איזה גמרא. יש פה דברים, אימא לב ואבא לנתניה. אני מקווה שאתה שמח בשיעור הזה. כן, חיים שלי? מתי החתונה? ביום רביעי, שבוע הבא ביום רביעי, איפה זה? בחצור הגלילית. בחצור הגלילית? איי, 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 איי. אני בראשון לציון בשבע, נתניה בתשע. הלוואי הייתי בא השם עדי, הייתי מפתיע אותך. למה אני אומר לך שהייתי מפתיע אותך? זה המשך הגמרא. כי הגמרא אומרת, אסור להגיד לאדם שאתה מביא לו מתנה, עד שלא הבאת לו, או צריך להגיד לאדם, יש פה מחלוקת, האם לומר לאדם שאתה מביא לו מתנה? או לא להגיד לו שאתה מביא לו מתנה. האם מותר לך להכין אותו על המתנה, או אסור לך להכין אותו? האם אתה יכול להגיד לאדם שאתה קונה לו משהו? אסור לך להגיד שאתה קונה לו משהו. אם אני קונה לו משהו שהיא לא רוצה, אתה תגיד לה. איזה צדיקת? איזה צדיקת? זה הלשון של הגמרא. זה הלשון של הגמרא. זה הלשון של הגמרא. המחלוקת, האם מותר להגיד שאתה נותן מתנה, או אסור להגיד. יש עניין, עכשיו נגיד עכשיו סתם דוגמא, הייתי אומר לך מתי החתונה ואני אשכח ככה כן, מה אתה בראש היית חושב? אולי אני אפתיע אותך. עצם זה שלא הייתי בא היית מתבאס, נכון? אתה מבין? יש, תבין כמה התורה מדקדקת עם מילים. אני הבטחתי למאיר היום שאני פוגש אותו, לא יעזור מה. אם אני מבטיח שאני פוגש ואני לא פוגש אותו, הוא היה מתבאס עליי. אז אסור לי להבטיח לו מראש, בגלל שאני יודע שאני אגיע לטבריה היום וגם... אה? הלו, טבריה, יש פה אנשים של פרוטקשן עם טבריה, אה? הלוואי, הלוואי, הלוואי. קודם כל נתן מגיע לך כפיים, גם לחתונה וגם לזמן שיעור, מכולנו, תודה רבה. היה לי שעה כיף איתכם בטבריה,
באמת, השתבח שמך לעד, היה לי תענוג גדול להתפלפל איתכם בשיעור הזה. מאיר, איך היה שיעור? כן, משה, איך היה? איך היה? טוב, השתבח שמו לעד. מה? אם הייתם מחוברים כולם לשיעור, לעדכונים שלי, הייתם מקבלים עדכון כבר אתמול, או היום. רק תכף. אני אבל רוצה להגיד... מה האהוב שלי? מה האהוב שלי? המוסר השכל שלי מהשיעור הזה, זה שלא משנה מה עובר על בן אדם. אל תתייאש. לעולם אל תתייאש. אפילו חרב חדה מונחת. אל תתייאש. על צווארו של האדם, אל נתייאש מן הרחמים. עד הדקה ה-90 אל תתייאש. דרך אגב, פורים שלנו הקדוש, זה היה כבר הסוף. כבר העצים מוכנים לטעות את כולנו. כולם לשחיטה, זהו. כולם אמרו, מרדכי, בגללו נשחטנו. זהו, זהו, כבר נשחטנו, בלשון כבר עבר, כבר זהו, זה יקרה, זה כבר קרה. היו שניים שלא התיישו. אסתר ומרדכי. בזכות שניים שלא התיישו, כולנו יושבים כאן היום. אין יאוש. אין יאוש. אין יאוש. דוד המלך עד השנייה האחרונה רדפו אותו. לא התייש. מי לא? אומרת הגמרא, אבות אבי, בעלי היסורים דוד המלך היה. אבות אבי הנבגדים. אבות אבי האנשים שנבגדו בעולם דוד המלך. הבן אדם שבר הכי הרבה יסורים. ולא נטש את הקדוש ברוך הוא לשנייה. וזכה להיות בעל ספר תהילים 150 מזמורים שכתב רק בשבח והודעה לקדוש ברוך הוא. לכן שתדעו לכם, שתדעו לכם, שתדעו לכם, שתדעו לכם, בהקשר לשיעור שדיברנו. אתם רוצים להשיג משהו ואתם צריכים אותו? אף פעם אל תניחו ידכם, אל תניחו את הידיים שלכם מהתפילה, מהבקשה. הקדוש ברוך הוא רוצה שתתפללו עליו. אל תתייאשו, תבקשו. וגם אם אתם רואים שזה לא יתקבל היום, תבקשו גם מחר. למה? בעיתו ובזמנו, תקבלו את מה שהכי טוב לכם. אתם גם לא יודעים למה קיבלתם רק עכשיו. כי כל הרכבה היא לטובה, אין לך מושג למה. מספר את זה בכל שיעור שלי, הבחור מצפת. 40 ומה שנה לא מוצא זיווג, יפה תואר. פשוט, פשוט, אני לא נוהג להגיד על בחורים יפים, אבל אני אומר לכם, בחור יפה תואר. לא מוצא זיווג, היה חי בארצות הברית, בתאילנד, קעקועים, חילוני. תחיל את זה, השתבח שמו לעד, אספר לכם בקצרה, יום אחד, יום אחד, נתקע עם איזה פנצ'ר, הגיע לתחנת דלק. הגלגל כבר גמור. מגיע לתחנת דלק, מחכה להחליף את הגלגל, אין לו שמה, זה מסכן, בדרך לאיזה אירוע היה. מי שנכנס לתחנה לתדלק, לא יודע מה היה הסיפור שם, כנראה היה לה רק אשראי, והיה רק אשראי אפשר שלם ואין לה אשראי, פנתה אליו, מה אמרו, מי? התחילו לדבר, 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 לדבר. אנשים בני 40 ומשהו, שניהם מחפשים זיווג, מגיל 20 רוצים להתחתן, לא מוצאים 20 שנה בעולם. ברוך השם הם נשואים, גרים בצפת, יש להם 5 ילדים, שניהם חוזרים בתשובה. ממה? מפנצ'ר. זה הפנצ'ר הכי טוב שהיה לו בעולם. איזה מבורך הפנצ'ר הזה, בן פורד יוסף. וואלה, עם פנצ'רים כאלה, שתי טוב שיש פנצ'ר. התחזקנו קצת. נתניה, לכל המשפחה, משפחת חזות אהובים, אני מודה לכם על כל השיעור הזה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן. קהל קדוש, רגע לפני שיוצאים, קודם כל, מי שרוצה לדעת מתי השיעורים שלי כאן בטבריה, או באזור טבריה והסביבה, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. יש לנו, ברוך השם, מעל 20,000 אנשים רשומים, לא בקבוצות, באנשי קשר, אנחנו לא עושים קבוצות. אנחנו פשוט שולחים יום לפני או באותו יום לאנשים שגרים באזור שהם שלחו, הודעה שיש שיעור. אז מי שרוצה לדעת מתי השיעור הבא בטבריה, או רוצה להזמין שיעור לטבריה, עכשיו אני אתן לכם מספר טלפון, פשוט לשמור אותו באנשי קשר בזיכרון, ואז לשלוח הודעה עם צמד מילים, צרפו אותי. ואז את השם שלכם ועיר, כן, למשל, משה טבריה, צרפו אותי, משה טבריה. וכל פעם שיש שיעור בטבריה או בסביבה של 10 קילומטר רדיוס, תקבלו הודעה יום לפני או באותו יום שיש שיעור. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור למספר להזמנת שיעורים או להתכונים, להצטרפות, 050-63-222-63. אל תתאמצו להשתיק נשים, אי אפשר. כל השיעור הזה הוא לעילוי נשמת רבי שמעון בן חיים בר אסתר, ושני אל קריף בת אדווה ואליאז, וראובן בוטבול בר דינה,
ולוי בן מרים, אבי שלום בן מרים, ויוסף ג'ורג' איץ בן רחל, ויצחק בן מזל, יצחק בן רחמה, ולהבדיל בין המתים לחיים. השיעור כולו מוקדש לברכה גדולה של משפחת חזות, ובראשה מזמין השיעור נתנאל האהוב שלי, ולרפואה שלמה של אלן בת חסיבה, תהל בת רחלי, כרמית בת מרים, מאיר בן סימי, ולרפואה וחיים של ארלט בת אסתר, ואסתר ספיר בת ארלט, אסתר בת מסעודה, אמא שלך, אמא שלך, היא פה? לא, היא פה בחוץ, שמתן לה רפואה וחיים אמן. בטח, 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 כן. מה עוד? רבקה בת אסתר. אז תגידי לאורן פוני ולאשתו, שאם הוא לא רוצה שפעם הבא יעוף לו הפוני, שיגיע לשיעורים שלי שזה באזור שלו. אה, למרות שתביא כמה זמן זה מאפולה. את טעית. אבל רגע, תגידי לאורן שיש לי שיעור באדירים, יש לי שיעור באדירים שאם הוא מבריז לי משם, באמת אני מעיף לו את הפוני, אבל אני אעדכן אותו, אני תכף אדבר איתו שאני אצא. תגידי לו שאני אוהב אותו אהבה גדולה, אהבת נפש. אורן יקר לליבי, ותגידי לו שאני מוסר לו דש חם, ואני אוהב אותו. ושבעזרת השם השיעור הזה גם לעילוי נשמת, החם שלו, האבא של אשתו שנפטר, גם נקדיש את זה באהבה גדולה מאיתנו. בלי מקדמה כפרה עליך או עם מקדמה? מה? רבקה בת אסתר אמרנו. קהל קדוש, טבריה, תודה שהייתם. היה לי שמחה גדולה שאנשים שבאים אליי קבוע לשיעורים, אני רואה אותם, אילן המתוק, המתוק שם, המפולפל. כולכם, דודו כפרה עליו, מאיר ומשה, שזה פעם ראשונה שלהם בשיעור שלי. היה שווה, היה שווה המסגירות איתכם ביחד. היה שווה, היה שווה. נתנאל, תודה כפרה על הכל. אופרה, אימא יקרה שלנו, שתמיד תמיד מרימה אותנו. אופרה, תודה רבה על הכל. אליסה, תודה אחותי. בן דוד שלי, יומיים איתך. אה, כן? אז בעזרת השם, מי זה הבן דוד? מי זה הבן דוד? שיהיה לך מזל טוב חיים שלי. אושר ואושר, והלוואי שתחייך גם אחרי החתונה, אמן. קהל קדוש ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.